חזרתי הביתה אחרי 20 שנה, במבט ראשון דבר לא השתנה. שני סוסים קשורים לעץ התנה, קרטון על הבטון עם חץ לחתונה. רקפות עוטפות זרי סלעים קהים, שנוניות מקרקרות את שיר הצפרדעים. הזקנים יושבים בחוץ ומדברים, ספלים סדוקים שתר בסקוויטים עם חורים. אבל לאן נעלמו הילדים ששיחקתי איתם? איפה כל הילדים? איפה הם כולם? שבע דקות על השבעה באוקטובר, שבע דקות על חיים שהיו, שבע דקות על חיים שיהיו. זיכרונות שהצטברו, חלומות שהתפקחו, בית, משפחה, נוף ילדות, שקט שנותר כעדות. שש דקות על השבעה באוקטובר, שש דקות של ציפייה, שש דקות של חיסרון, תהיות ועמימות, אובדן התמימות. מצב רוח מאחיר, שער צהוב שישחיר, בית, משפחה, נוף ילדות, שקט שנותר כעדות. חמש דקות על השבעה באוקטובר, חמש דקות של כעס, חמש דקות של געגועים, הרחקת הסכנה, שיקום בהמתנה, הדחקת הכאב, מלחמה באויב, עם מלוכד, עם משכון לבדד, כל העם צבא, כל העם תקווה, בית, משפחה, נוף ילדות, שקט שנותר כעדות. שיחקתי איתם, איפה כל הילדים, איפה הם כולם? ארבע דקות על השבעה באוקטובר, ארבע דקות של זמן ארוך ומתארך, ארבע דקות של מתי הם ישובו לגבולם ואיך, מתי יחזרו האבות, האחים, האחיות, מתי יתוששו החיים במסלולם, מתי ישתקמו החיים לתיקונם, מתי תתנוסס העצמאות בעוטף, מתי ישוב את ילדיי ללטף, מתי ישוב הבית, תשוב המשפחה, יחזור נוף הילדות, עד מתי יהיה השקט לנו כעדות. אבל לאן נעלמו הילדים ששיחקתי איתם? איפה כל הילדים? איפה הם כולם? שלוש דקות על השבעה באוקטובר, שלוש דקות מתל אביב, שלוש דקות מבאר שבע, שלוש דקות מטבריה וחיפה. הצפון והדרום מתכנסים במרכז, שלוש דקות בהן עדיין מחכים, עדיין זועקים, עדיין מבקשים, מתמקמים במקומות החדשים, עולמות רחוקים מתקרבים, מתערבבים, לאט לאט שואבים כוחות, הבית כבר לא אותו הבית, המשפחה חסרה, נוף הילדות מתכסה בעננים, והעדות ממשיכה לזרום בדם האבנים. אבל שיחקתי איתם, איפה כל הילדים, איפה הם כולם?
שתי דקות על השבעה באוקטובר, דקותיים לכביש הפתוח, לקוטפי האבוקדו במטעים, למלקתי העגבניות בחממה, לאוספי השברים כנחמה, לחיוך הקטן בזווית העם, לנגיעה הקטנה בשלבי הסולם, לא עד הסוף, לא מן ההתחלה, קריצה אוהבת של עין, דגדוג של חיבה, מנרה, בערי, מסגב עם, ניר עוז, דובב, נתיב העשרה. נתיבים של עזרה, נתיבים של תמיכה, נתיבים פורצי מחסומי הלב, נתיבי הרגש והתפילה, מהבית אל המשפחה ומשם לנוף הילדות, והשקט שעדיין שם נותר כעדות. תנגולות פרות ופה ושם כבשים, שפן בורח כמו שפן לתוך הברדסים, מרוות אלתר הטוב נוצץ באור ירוק, שועל שקרן בוחר בוודי לא רחוק. דקה אחת על השבעה בחודש ההוא, דקה צרובה, דקה כאובה, דקה בשעון החול שזרימתו נעצרה, דקה בשעון השמש השוקעת, דקה בשעון הקוקייה שאינה מבשרת, דקה בשעון היד שנגדעה, דקה בשעון העצר שנעלם דום, דקה אחת בשנה כואבת לבלי די, דקה אחת, אחת, יותר מדי.